אני נמצא בסניף שומרת אזוריה בפתח תקווה. הרגע סיימנו לרכוש רהיטים וטיפלו בנו צוות מדהים, אפילו הכרתי את סמנכלית השיווק. הם בהחלט אמרו לנו, אתה יכול ללכת גם לחנויות אחרות, זה יקל עליך על הבחירה. כך עשינו וחזרנו וקנינו בעצם הכל במבצע, כל החנות במבצע. קנינו את זה וקנינו את זה וקנינו את גולת הכותרת שבאים אורחים. אז השולחן הזה נפתח והוא מעוצב ויפה. ביקורת לקוח סמוי, ציון 10/10 לסניף שומרת הזורע בתחתית.